מתפרצת נהדרת, דבריינה, עם הפעולה הנפלאה מן האגן, ותראו איך לוקאקו מגיע ומכניע את רנבורס. בתחילת היורו הזו, זה המתפרצת הראשונה של הבלגים, ועוד קודם אמרנו שלוקאקו מגיע עם הפנים, הוא קטלני, הוא נראה אימתני, הוא נראה רחב, הוא נראה גדול, אבל הדבר המיוחד אצלו זה רגל שמאל רכה, מסוגננת ומדויקת, מעיף מבט, מסובב עם השמאל שלו, עם הפס, את הכדור לפינה הרחוקה, דבריינה, הוא זה שמוביל את המתפרצת.